היום זו הופעה לא רק שלי, היא גם של אבא. אבא, תדבר. אם אתה לא מדבר, אז? אני כועס עליך כמו בהופעה השנייה. כמו בהופעה השנייה. נו כבר! תדבר. תדבר למסך הזה. אבא לא מדבר טוב, או שאני כעס עליו. אבא, תדבר. תדבר לכאן. תדבר. אבא, תדבר לכאן. תגיד משהו. משהו. נו באמת. תגיד משהו לכאן. יואו, זה ממש מצחיק. אבא שלי ממש מצחיק. עכשיו אני אעשה את ההופעה המצחיקה. בטבעונית. אני לוקח אותך, אבא. מה, אני יכול לקחת את אבא? יש לך אף כמו ליצן. ביי ביי. רגע. ביי ביי. חיבוקים וביי. ביי. נתראה מחר עם אבא, טוב? ביי.